אתם מדברים על גיאומטריה, אז אני אגיד לכם באופן חד משמעי שגם העיצוב האנושי הוא סוג של גיאומטריה. אז אני באמת איריס שביט, אני אקח אתכם עכשיו ב5 דקות שיש לי למסע קצר אל המהות של הידע הזה, לא כדי ללמד את המערכת, אלא בעיקר כדי לפתוח חלון לתפיסה אחרת של מי שאנחנו. רובנו גדלנו, ויש פה אנשים עם דוקטורטים ואנשים מאוד מאוד אנליטיים, אז אנחנו גדלנו עם המחשבה, עם הרעיון שהמחשבה היא חשובה, ולמדנו לקבל החלטות בהסתמך על ההיגיון, על הרציונל, על המדע, על כל החושים. תחשבו על זה, דרך אגב, שהמוח שלנו זה איבר שמעולם לא יצא החוצה ולא בא במגע עם העולם, הוא רק מקבל את האינפורמציה דרך מתווכים. אז אני רוצה לשאול, מה אם המחשבה היא רק פקטור אחד בחיים שלנו, רק אחד האלמנטים שמכוונים אותנו להצלחה, לסיפוק, לשלווה? מה אם יותר חשוב מהמחשבה ומהתהליך הזה של קבלת ההחלטות הרציונלי, זה שיש משהו נוסף שקיים אצלנו, משהו שאנחנו לא יודעים, בואו נכנה אותו כרגע סוג של אנרגיה, אבל הוא מחובר למהות שלנו, למקורות שלנו, לאינסטינקטים המולדים שלנו, לאינטואיציה, לגוף. כאן נכנס העיצוב האנושי. העיצוב האנושי הוא מערכת אינטגרטיבית שמבוססת על 4 מסורות מאוד מאוד עתיקות, אסטרולוגיה, קבלה, איצ'ינג, צ'קרות, יחד עם הבנה מאוד מודרנית של גנטיקה ומכניקה. ואגב, התואר שלך, עינת, יש לי שאלות אלייך, כי העיצוב האנושי נוגע גם בגנטיקה, אבל מדובר בידע שהוא לא מערכת של אמונה, אלא כלי טיפולוגי. טיפולוגיה, דרך אגב, זו תורת הטיפוסים, ויונג היה הראשון שהגה 12 הטיפוסים, אוקיי? אז הידע הטיפולוגי של העיצוב האנושי מאפשר לנו בעזרת מפה מאוד מאוד מדויקת שמצליבה תורה על גבי תורה על גבי תורה על גבי תורה, שמביאה לרמות דיוק ששום ידע בפני עצמו לא יכול להביא לנו. אז העיצוב האנושי מאפשר לנו לזהות מי אנחנו מבחינה אנרגטית, ולהבין מהי הדרך המדויקת עבורנו לפעול בעולם. עכשיו, מה זה לפעול בעולם? מה שקובע את איכות החיים שלנו הן ההחלטות שאנחנו מקבלים. למשל, להיות פה היום זו החלטה. זה כנראה חלק מהנתיב שלנו, כי אנחנו הגענו לכאן עם תחושת שלמות פנימית. מה שבעיצוב האנושי אנחנו קוראים לו סמכות פנימית. אז המפה האישית שלנו היא סוג של שיקוף של מסע הנשמה, והיא מראה לנו את הדרך המדויקת של כל אחד מאיתנו להתקדם בעולם. מה זה להתקדם? לקבל החלטות שתומכות במי שאנחנו, שתומכות בהתקדמות ובהתפתחות שלנו, והמפה מראה לנו את כל המתנות שאנחנו מביאים לעולם כדי שנדע איך לעבוד עם מי שאנחנו, ובמקביל היא גם מראה לנו מהם השיעורים שבעזרתם אנחנו אמורים לצמוח. למשל, אני אגיד לך, עינת, שאחד הערוצים במפה שלך, וזה לא סתם כנראה שעשיתי לך את המפה לפני שעלינו לאוויר, נקרא The Storyteller. ערוץ מספר את הסיפורים. ומה את עשית פה עכשיו? את הבאת לנו סיפורים, אוקיי? וואו, אז מטורף. אני לא מתכוונת כרגע להסביר את המערכת, כי זה לא אפשרי ב5 דקות, וזה גם לא העניין, אבל מה שכן אפשר, ומה שחשוב זה להבין את המהות של הידע הזה. העיצוב האנושי לא מספר לנו מי אנחנו, הוא מסביר לנו איך אנחנו בנויים לפעול בעולם. זאת אומרת, איך לקבל החלטות שישמרו על הנתיב שלנו. וכשאנחנו מסתכלים על המפה, אנחנו לא רואים אישיות, אנחנו רואים מבנה אנרגטי, את הדרך שבה הגוף שלנו הוא הנביגטור, הוא ה-GPS, הוא זה שלוקח אותנו מהחלטה להחלטה בחיים. אז במקום להחליט מי אני צריכה להיות, המפה מציעה לנו סוג של שיקוף והבנה הרבה יותר מדויקת על מי אני כבר לפני כל ההשפעות החיצוניות, החינוך, הפחדים, הצרכים של העולם החיצון שמנסים להסיט אותנו. אז העיצוב האנושי הוא לא תיאוריה, הוא לא אמונה, הוא פרקטיקה מאוד מאוד מהותית שמלמדת אותנו איך לקבל החלטות מתוך הקשבה לאני הפנימי, לסמכות הפנימית, לאני האותנטי. ויש היררכיה. הגוף לוקח אותנו מתחנה לתחנה לפי מה שמדויק ומתאים לנו, ואז המיינד מתגייס לעזור לנו לחקור, לשאול, לארגן, לסדר, אפילו לדמיין. הפוך זה לא עובד.
אם אנחנו ניתן למחשבה שלנו להגיד לנו מי אנחנו אמורים להיות, אנחנו נייצר הרבה מאוד סבל בעולם, וזה דרך אגב סבל שאנחנו פוגשים כל הזמן. אז כשאני פגשתי את העיצוב האנושי, משהו בי ממש נרגע. סוף סוף קיבלתי מילים למשהו שאני ידעתי מאוד אינטואיטיבי, ולכן כשאנחנו מבינים את המנגנון הטבעי שלנו, זה כאילו כל החלקים מסתדרים במקום. כל אחד מאיתנו הוא יצירה חד פעמית. תודה רבה, איריס, מרתק. בלהט התוכנית אני שכחתי להציג אותך, אז בקצרה, אז את אנליסטית של העיצוב האנושי לקריירה ועסקים, מלווה אנשים למסע הנשמתי שבאו לעבור ומחברת אותם אל גדולתם האינסופית. משפט נפלא, כל אחד מאיתנו.